שלום רב לכם, אנחנו עם עוד תוכנית של יומן אקדמי, התוכנית החדשה של הערוץ האקדמי המשודרת בכל יום בשעה 10 בערב וגם בשידורים חוזרים במשך היום. התוכנית החדשה תביא לכם בכל יום את חדשות האקדמיה, מחקרים, ימי עיון, כנסים ובכלל כל מה שקורה בקמפוסים. הערב במהדורה, סקר חדש באוניברסיטת חיפה קובע כי האוכלוסייה הערבית מודאגת מתופעת האלימות והפשיעה בחברה הישראלית יותר מהאוכלוסייה היהודית. דוקטור סימון שמאי צורי חקרה כיצד מגיב המוח שלנו להערות ציניות, היא תסביר על כך בהמשך, וגם מחקר שנערך באוניברסיטת בר אילן בדק את נושא קבוצות התמיכה לנשאי איידס באינטרנט, נשמע גם על כך. כל זאת מיד לאחר האות. ממשלת ישראל מתכוונת ללמד את אזרחי ישראל כיצד להתמודד ולשרוד במקרה של מגה אסון, כך אומר דוקטור אפרים לאור מאוניברסיטת חיפה. הוא דיבר בתוכנית גיאו-אסטרטגיה אזורי מגה אסון שמשודרת כאן בערוץ האקדמי ברצועת הביטחון והמדינה. הנה. ואכן בשנת 2004 ממשלת ישראל הולכת להכשיר את האוכלוסייה. אתה פה אומר דבר נורא מעניין. הולכים להכשיר את תושבי ישראל לקראת אירוע רב פיגועים. רב אסונות. המטרה של ההכשרה, הכשרה, לא הסברה, אנחנו לא הולכים להסביר. אנחנו הולכים ללמד את האנשים, את כל האנשים בישראל, כיצד לשרוד. אני באופן ספציפי מתרכז ברעידת אדמה, אבל זה אותם דברים. אנחנו נלמד אנשים בוא נאמר, לצורך רק ההגדרה, מגיל 0 עד 120. אני מדבר על תושבים ברחוב זמנוף בתל אביב. התוכנית הזאת, ההכשרה הזאת, תהיה מיועדת לכל מי שירצה. אני לא אפרוס בפניה כי היא רחבה מאוד. כל מי שיתנדב. אנחנו נלמד אנשים לחלץ מהריסות, באותם דברים, מפשט את החילוץ מהריסות, למידה שאפשר להכשיר כל אדם. באותה מידה שאני לא יודע, שמע, שאני לא אגיד שגיאה, אבל אני מעריך שאתה לא כל כך מתמצא במכניקה של המכונית. אתה מתמצא? לא. אבל הנה, זה לא מפריע לך להשתמש במכונית הרבה עשרות שנים ולהגיע בשלום, נכון? אנחנו נלמד, אנחנו נפשט את פעולת החילוץ למידה שאנשים יוכלו... כבר נעזור לאנשים. אנחנו נלמד אנשים רפואה דחופה. אנחנו נלמד אנשים כיבוי דלקות, כי מה שאפשר לעשות 10 שניות או דקה מפרוץ השריפה, על ידי אדם פשוט שיודע נורא מעט באמצעים מאוד מאוד מוגבלים, 10 דקות מאוחר יותר יכול להיות שהכבאים הטובים ביותר עם הכבאית הטובה ביותר לא יצליחו לעשות. כלומר, הזמינות בשעת האירוע היא הדבר החשוב. אנחנו הולכים להכשיר את האנשים, זה בלעס מלטי פוטנט רספונדרס, כחיילי המענה. טוב, אז להוציא אנשים, לחבות שריפות, כיבוי דלקות, טיפול בנפגעים, החייאה, אספקה של אוכל, שתייה, קורת גג, דמי כיס, בישול, טיפול בילדים, כל הדברים האלה. זו תוכנית של 24 שעות לאדם. כן, השיחה עם פרופסור ארנון סופר הוקלטה לפני מספר שנים, היא משודרת עדיין ברצועת הביטחון, היא אקטואלית גם היום, אחת מתוכניות הערוץ האקדמי. אנחנו עוברים לנושא אחר. הציבור הישראלי חושש מאוד לביטחונו האישי, בעיקר בשל השימוש הנרחב בכלי נשק שמגבירים מאוד את האלימות ואת תחושת חוסר הביטחון. שלום לדוקטור בדי חוסייסי, מחוג לסוציולוגיה באוניברסיטת חיפה. שלום. רישיון להרוג, כך אפשר להגדיר במשפט אחד את מה שמצאתם בעיקר בשל השימוש בנשק. בוא תספר לנו קצת יותר על העניין הזה של רישיון להרוג ותופעת כלי הנשק. אנחנו חשים שבשנים האחרונות גובר השימוש בנשק בחברה הישראלית, וגם בנשק שהוא מורשה, לא רק לנשק שהוא לא מורשה, שגם על זה יש התגברות של התופעה הזו. ומלבד האירועים הטראומטיים שאנחנו נחשפים אליהם מדי פעם, רצינו גם לעמוד את מה חושב הציבור, מה מידת החשש של הציבור מתופעת האלימות בכלל וגם השימוש בנשק בפרט.
וגם נשק מורשה, גם הנושא של שימוש בנשק מורשה. אז אנחנו מפחדים מכלי הנשק. ודאי, ודאי, הציבור בישראל חושש מהתגברות השימוש בנשק. זו תופעה שמדאיגה את כלל החברה הישראלית. אנחנו רואים ש-16% מהציבור הישראלי סבור שהשימוש בנשק גבר מאוד. באזור המגורים שלו. כן. תחשוב ש-16% מקרב הציבור חש ש... באזור המגורים שלו. באזור המגורים שלו הוא שמע על מקרה, נחשף למקרה כזה של שימוש בנשק, וזו תופעה מאוד מדאיגה. כן, אנחנו אגב במהלך הרעיון נבקש מהבמאי שלנו שיקרין כמה מהתוצאות והממצאים שלכם. עכשיו, ממה עוד אנחנו חוששים במקום המגורים? תופעות של אלימות? ודאי, ודאי. גם התגברות תופעת האלימות וחשש לפול קורבן לאלימות. הסקר הוא נעשה פעם ראשונה, ויש לו איזשהו פרומו שנעשה לפני כשנתיים. כך שקשה להגיד, לתאר מגמות. אני יכול לתת עכשיו תמונת מצב. תמונת מצב היא שבהחלט יש חשש מתופעת האלימות. יהיה הרבה יותר מתוחכם לעקוב אחרי כמה סקרים, לראות מה קורה לתחושה הזו. אבל בנקודת זמן עכשיו, כן, או לפני כמה חודשים שביצענו את הסקר, ללא ספק יש תחושת פגיעות, תחושת חשש מאוד בולט בקרב הציבור לפגע מעבירת אלימות. אנחנו רואים כאן בנתונים שבדקתם את ההבדל בין המגזר היהודי למגזר הערבי. נכון. ויש הבדל. הבדל משמעותי. הבדל משמעותי. למשל, לגבי השימוש בנשק, זה בולט מאוד, שהתופעה של שימוש בנשק היא סמויה מהעין של הציבור היהודי. זאת אומרת, היא בולט, כמו שאמרנו, 16%, אם נפלח את זה, נמצא שבעצם זה יורד ל-12% בעצם בקרב יהודים. היהודים, בדיוק. יהודים חושבים ש-12% שהשימוש בנשק גבר באזור המגורים. אם אתה עובר לערבים ואתה שואל אותם, אתה מוצא שליש מהציבור הערבי חש שהשימוש בנשק גבר באזור המגורים שלו. מה ההסבר? למה ההסבר? ההסבר הוא, קודם כל, כנראה יש לתופעה אחיזה. אנשים מדווחים על תחושות מתופעה שגוברת, והם קולטים אותה. זה לדעתי הסבר מאוד... מאוד הגיוני לתופעה הזו, ואנחנו שומעים, אני לא חושב שעובר סוף שבוע מבלי שאתה שומע על אירוע טראומטי, ואני מדבר שאומר טראומטי, אני מדבר על הרוגים, שימוש בנשק שבעצם נסתיים בהרגתם של חפים מפשע, וזה דבר שהוא, אני חושב שהלך וגבר בשנים האחרונות. במגזר הערבי יש גם נשק לא מורשה, יש כמות להבדיל ממה שציינת קודם. נכון, יש כמות לא מבוטלת של נשק לא מורשה. התחושה היא, ואני כאן, הדברים צריכים לבדק כמובן לעומק בניתוחים של סטטיסטיקה פלילית, אבל התחושה שהשימוש בנשק הלך וגבר בשנים האחרונות בתוך האוכלוסייה הערבית, ואני מדבר בעיקר על שימוש כלפי ערבים כלפי ערבים, וזו תופעה מדהימה מאוד. לסיום אני רק רוצה לדבר איתך גם על נושא של המשטרה. כן. איך יחס כלפי המשטרה ושלטונות החוק בשני המגזרים האלה? היהודי והערבי. כן. תראה, אין זה סוד שיש מערכת יחסים מתוחה בין המשטרה לאוכלוסייה הערבית, ומערכת יחסים כזו היא גם מפריעה על אכיפת החוק, על הטיפול בפשיעה. משטרה חייבת שיתוף פעולה כדי שתמגר פשיעה וכדי שתלחם בפשיעה. אירועי אוקטובר היו בהחלט טראומטיים, אבל אני לא יכול להסתיר גם שחל שינויים. המגזר הערבי בהחלט החל לשקם את מערכת היחסים שלו עם המשטרה, וראיה לכך ראינו גם באירועים שהיו במשולש לפני כחודשיים, ומה שהיה בסוף השבוע בנצרת מראה שהייתה כאן בגרות, הבנה של הרגישויות של היחסים בין שני הצדדים, ואני חושב שזה הולך למקום טוב יותר. דוקטור בדי חוססי, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו עוברים לנושא אחר. מחקר שנערך באוניברסיטת בר אילן בדק את נושא קבוצות התמיכה לנשאי איידס באינטרנט. המחקר הזה הוצג בכנס שנערך בנושא מידע בבריאות בעידן בנקוק והגלובליזציה. אנחנו אומרים שלום לסוציולוג דוקטור דוד רייר מאוניברסיטת בר אילן. שלום לך. שלום. אולי התחילה כמה מילים על המחקר שלך. כן, מה עשיתי בעצם? בדקתי קבוצות תמיכה ל-HIV-AIDS, לראות איך המשתתפים בקבוצות, בדיונים שם, מתייחסים לשאלה אתית של גילוי סטטוס HIV לפרטנרים, לסקשואל פרטנרים. וקראתי מה הם כתבו, לא השתתפתי בדיון עצמי, אלא פשוט קראתי את הארכיונים של המסרים, הפוסטס, שהמשתתפים עצמם כתבו בתוך הקבוצות תמיכה האלה. כן, אז על מה הם כתבו? רוב התוכן של הדיון היה דווקא תמיכה. הרי הם היו קבוצות תמיכה. פשוט קבלה, אנחנו אוהבים אותך, זה בסדר, פה אתה יכול להרגיש חופשי, בבית, אתה לא צריך לפחד, אין לנו סטיגמה פה, אתם בקרב חברים.
וזה טבעי, ציפיתי את זה, אבל אני דווקא חיפשתי המקרים שהם דיברו על השאלת אתי, כמו יש לי HIV ויש לי חברה, האם אני צריך להגיד לה שאלות כאלה, ורציתי לדעת מה היו התגובות של המשתתפים לשאלות כאלה, איך הם דיברו על זה, והדינמיקה בין המשתתפים, מי שאומר משהו והיו תגובות וכלי. כן, אז באמת מעניין, מה הם אמרו על הדילמה הזאת? כן, מה הם אמרו על הדילמה? כן, בדיוק. אז מה מעניין לגבי התגובות, רובם היו ככה, שצריך לגלות כי זה פיקוח נפש ואין זכות לדבק לאחר בלי לדווח הסיכון וכו'. אלא היו גם תגובות אחרות. קודם כל, הרבה אנשים אמרו, למרות שזה אכן שנויה במחלוקת, שאם זה יחסים טווח קצר או מקרי, אז פחות חובה לדבר. וגם אם יש יחסים פחות כרוכים בסיכון, כך הם יגדירו safer sex, זאת אומרת אולי יחסים עם קונדום, או חיבוק מי שדברים שפחות מסוכן ממבט העברת הווירוס, אז גם אולי לא צריך לדבר. גם אלה אמרו, גם היו אלה שאמרו, מעבר לכך שיש אחריות חדדית, זאת אומרת, מה פתאום שהבחור עם הווירוס הוא חייב לגלות, גם הפרטנר הוא צריך להיות אחראי על גוף שלו, והוא צריך לשאול, כך שאם לא שואל, הוא לא דואג לגוף שלו, אז אין לי חובה בתור מישהו עם הווירוס לגלות לו. Okay. למרות שזה היה שלנו מחלוקת, אבל הרבה אנשים אמרו ככה גם. כן, וכל זה כמובן לצורך מחקר, ולך כחוקר קל יותר לעשות מחקר הזה דווקא בקרב קבוצות תמיכה באינטרנט, המשתתפים שם חשים מוגנים יותר? כן, דבר ראשון, אני לא התערבתי, אני פשוט ישבתי בצד, אני לא חושב, הם ידעו אפילו שהייתי פה, אני הייתי שקט לחלוטין. זה כלי מאוד עשיר לחוקרים, כי אנחנו פשוט יכולים לראות איך קבוצה של אנשים שמתמודדים עם שאלות כאלה וחיים יומיומיים שלהם, איך הם מפתחים ומגבשים את הנורמות האתיות ואיך זה תהליך קולקטיבי. סך הכל, בתור חוקר זה כלי מאוד עשיר איך לראות הפיתוח של נורמות וגם איך הם משדרים את זה לקהל, כי הרי לכל בן אדם שפשוט משתתף באופן פעיל בדיון היו הרבה שרק ישבו בצד ולא כתבו אלא קראו. וזה אומר לנו הרבה דברים מעניינים בתור חוקרים על איך דברים כאלה קורים בתוך השטח ולא רק בתנאים קצת מלוחתים של רעיון סקר משהו במחקר. כן, מה למשל הממצא שהיית מגדיר אותו כמעניין ביותר? אני חושב דווקא שאכן הנורמה של יושר, של האחריות אישית לגלות אכן חי וקיים ביחסי חזק, וזה דווקא מעודד אותי בתור מישהו עם רקע בריאות הציבור. אמנם, כמובן, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הם עושים בפועל, רק הם אומרים, אבל אכן יש קיום חזק לנורמה של יושר. אמנם, יש הרבה מקרים שזה אין על כך, ושאלה לחוקר זה מי משפיע על מי. זאת אומרת, אולי יש אנשים ש התחילו עם הגישה שצריך לדווח, אבל אולי הם הושפעו מהדיון ואלה שכתבו שלא, יש אחריות לצד השני. או האם אלה שאולי לא מוכנים לדבר, לא מוכנים לגלות, הם מושפעים מאלה שאמרו שדווקא צריך לעשות. וזו שאלה אמפירית שאני לא יכול למדוד, אבל זה דווקא השאלה הפתוחה מעניינת לי. כן. כדאי לציין שהמחקר הזה נערך רק בקרב קבוצות תמיכה באנגלית. כן, זו שפה אנגלית. אני לא יודע בדיוק מאיפה בא כל המשתתפים. בטח זה לא רק ארצות הברית, זה בינלאומי, אלו שאני יודע שהיו מאוסטרליה, מדרום אפריקה, צפון אמריקה, אפילו ברזיל וכו'. אבל זו שפה אנגלית. אני לא מצפה שיש הרבה ישראלים, ואני לא יכול להגיד דברים חזקים על מה זה אומר דווקא למצב שלנו בארץ, וחוץ מזה באופן מאוד כללי, באופן ספקולטיבי. כן, ולסיום שאלה אישית, אם תרשה לי, איך דווקא אתה מגיע לעיסוק בתחום כזה רגיש וטעון אולי? זה קצת טבעי, כי אני למדתי יחד עם סוציולוגיה בשנות 80-90 בארצות הברית, למדתי בריאות הציבור בניו יורק, באוניברסיטת קולומביה, ושנים האלה מאז ועדיין היום,
איידס זה אחד מהדברים האתגרים מרכזיים לבריאות הציבור, והתחלתי לעבוד בתחום איידס מ-88, והתחלתי לקו אחרי המחלה ואחרי השינויים, וזה אחד מהמגמות שראוי לחקור גם ממבט בריאות הציבור וגם ממבט סוציולוגי. זה מאוד רלוונטי, בוא נגיד. טוב, דוד רייר, תודה רבה לך. אוקיי, תודה. וזו ההזדמנות להזכיר לכם שוב את לוח המשדרים החדש של הערוץ האקדמי. תוכניות הערוץ מחולקות עכשיו לרצועות שידור כל יום החל משעה 10 ועד 5 אחר הצהריים. רצועת חברה, תרבות ואמנות, מדע, כלכלה, ביטחון, ב-4:30 שידור חוזר של יומן אקדמי. הפרטים המלאים על התוכניות ניתן לראות אותם באתר האינטרנט של הערוץ האקדמי tv.proj.ac.il. כך גם בערב רצועות שידור החל מהשעה 5 ועד ל-10 בלילה, כאן בכל יום ב-10 בלילה, יומן אקדמי. אנחנו עוברים עכשיו לנושא אחר. מחקר באוניברסיטת חיפה בדק כיצד מגיב המוח להערות ציניות, סרקסטיות. המחקר גילה שהיכולת להבין סרקזם קשורה ביכולת שלנו להבין את האחר, את רגשותיו, וגלות אמפתיה כלפיו לעומת אנשים שאינם יכולים לעשות זאת. ומחי כל זאת עומד המוח. שלום לדוקטור סימון צורי שמי, מחוג לפסיכולוגיה במרכז למוח והתנהגות באוניברסיטת חיפה. אז קודם כל, מה זה סרקזם? סרקזם זה בעצם היכולת שלנו להבין ביטויים שהם מעבר לכוונה המילולית של הדובר. למשל, אם אנחנו אומרים לפעמים משפט שהוא הפוך ממה שאנחנו באמת מתכוונים אליו, למשל, אם היה לנו יום גרוע היום ואנחנו אומרים איזה יום נהדר היה לנו היום, אז בעצם אנחנו אומרים משפט שהמשמעות המילולית שלו הפוכה לגמרי מהכוונה האמיתית שאנחנו מתכוונים להגיד את זה. אוקיי. וסרקזם זה דוגמה לביקורת. שאנחנו רוצים, אנחנו אומרים משהו שלילי, הכוונה שלנו להעביר איזושהי ביקורת על המתרחש, ואנחנו אומרים את זה בצורה הומוריסטית חיובית כביכול. לעדן את הביקורת, להפוך אותה לקצת ככה יותר כלילה. ואיך המוח שלנו מזהה את הסרקזם? אז מסתבר שיש אנשים שמתקשים להבין סרקזם. אוכלוסיות שונות שמסתבר שיש להם איזושהי פגיעה מוחית, וגם אנחנו יודעים באוכלוסיות כמו אוטיזם, מתקשים להבין משפטים סרקסטיים, ומפרשים אותם במשמעות, זאת אומרת, מפרשים את המשפט כאילו נאמר בצורה אמיתית וישירה. מה שעשינו במחקר, לקחנו קבוצות בשביל לבדוק איפה האזור הקריטי במוח שהוא זה אחראי על הבנה של סרקזם. השתמשנו באוכלוסיות של פציינטים עם חבלות ממוקדות, חבלות מוחיות ממוקדות, באזורים קדמיים, פרונטליים, באזורים אחוריים, וגם בנבדקים בריאים, תקינים, בלי שום חבלה או איזושהי היסטוריה נוירולוגית. ונתנו להם לשמוע כל מיני סיפורים שבסופם היה משפט סרקסטי, וניסו בעצם, ניסינו לשאול אותם שאלות האם הם הבינו את המשפט הזה. למשל, אחת הדוגמאות שאנחנו בדרך כלל משתמשים בה זה מספרים להם, אומרים להם, יוסי הגיע לעבודה, במקום להתחיל לעבוד ישב לנוח. המנהל שלו ראה את זה ואמר לו, יוסי, אל תעבוד כל כך קשה. אז שואלים אותם, האם יוסי עבד קשה? התשובה היא לא. האם המנהל שלו חשב שהוא עבד קשה? התשובה היא לא. ומצאנו שאנשים עם פגיעה מוחית באזורים פרונטליים, זאת אומרת, באזורים קדמיים, ימניים בעיקר, טעו ודרך כלל פרשו את המשפט כאילו שבאמת הבוס שלו התכוון להגיד את זה. והפגיעה הזאת גורמת לעוד דברים חוץ מחוסר יכולת להבין סרקזם? כן, והפגיעה הזאת בדרך כלל נקשרת גם בפגיעה ביכולת להבין רגשות אצל אחרים. ומצאנו שהיה קשר ישיר בין היכולת שלנו להבין אירוניה וסרקזם ליכולת שלנו להבין רגשות, לזהות רגשות, לזהות הבעות פנים של רגש, לזהות טון, אינטונציה רגשית, להבין באופן אמפתי את האחר. ומצאנו שככל שנבדקים התקשו בהבנה של סרקזם, ככה הם היו יותר גרועים ברגישות שלהם לאחרים. בעצם המסקנות מזה זה שהאזורים הפרונטליים הימניים הם אזורים שאחראים על הבנת האחר, והיכולת להבין סרקזם נשענת על היכולת, על הרגישות שלנו לסביבה הזאת. זאת אומרת, ככל שאנחנו מבינים יותר ציניות, ככה בעצם אנחנו רגישים יותר למה האחר באמת התכוון להגיד, ומה הוא חושב ומה הוא באמת מרגיש. דוקטור סימון צורי שמי, תודה רבה. תודה. עכשיו משהו אחר, שרלוט ביגינסקי, בת 27, ילידת לונדון, הגיעה לאוניברסיטת חיפה לאחר שסיימה תואר ראשון בתיאולוגיה באוניברסיטת קיימברידג'. מיד נשמע
מה היא רוצה לעשות לאחר שתסיים את לימודיה. שלום שרלוט. שלום. אז את באת מלונדון לחיפה, קודם כל תספרי לנו על הרקע, למדת תיאולוגיה, ואיך הגעת לפה? אוקיי, אז למדתי תיאולוגיה בקיימברידג' וגם בלונדון, ונסעתי לארץ ללמוד עוד בתוכנית למדריכים בירושלים, ועזרתי לאנגליה ללמוד עוד, למדתי לרבנות בלונדון, ובשנת שלישי זה בישראל. אוקיי, עכשיו בואי נתעכב על המשפט שככה אמרת בלונדון שלנדיו, למדתי לרבנות בלונדון. כן. זאת אומרת, את רוצה להיות רבא? רבאי, בדיוק. אוקיי, לא אומרים רבנית, כי רבנית זה אשת הרב, אבל את רוצה להיות רבא, זה כמובן בקהילה הרפורמית. ובאת לפה לאוניברסיטת חיפה כדי להשלים את הלימודים. כן, משהו כזה. בואי תספר לנו לתוכנית הזאת. אוקיי, אז שנת שלישי זה בישראל, אבל כל הסטודנטים הם בירושלים. היא בית ספר שם על הרבנות. אבל הגעתי בירושלים, רציתי לעשות משהו חדש, ואני מקרה שהיה מרכז חינוך בהיפה. אז דיברתי עם מישהו, אופק מאיר, הוא ראש חינוך שם, והוא אומר, כן, יש לי עבודה בשבילה, ועם התוכנית קרמל, זה לסטודנטים רפורמים מארצות הברית, ואת יכולה ללמוד קצת בליאובק, וגם באוניברסיטת חיפה. אוקיי, בבית הספר ליאובק בחיפה, בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה. אז איך לומדים להיות רבי בתוכנית הזאת? זה קצת מוזר, כי באנגליה כל הזמן אני עם האנשים רפורמי, הם רוצים להיות רבי, אז כל הזמן זה אותו דבר. באוניברסיטה חיפה אני לומדת עם הרבה חילונים, הרבה אנשים דתיים, ואני, זה נחמד, אבל זה משהו חדש בשבילי. מאיזה גיל את יודעת שאת רוצה להיות רבי? לא יודעת, אולי ב-10, 11, אבל אני צריכה לעשות משהו אחר לפני זה. כן, למה? למה, למה, למה אני רוצה לעשות את זה? אני חושבת זה חשוב שיש לנו אלטרנטיבי בדתי, בדתות. ואני חושבת שזה, כל יום זה משהו אחר. אני יכולה לעבוד עם אנשים, אני יכולה ללמוד וגם למד, ואני חושבת שזה עבודה טובה בשבילי, כן. וגם לקהילה. כן, אבל חשוב לסיים, זה לא רק חלום, כי בשיחה מוקדמת אמרת לי שיש לה כבר תפקיד מחכים. מחכים רק שתסיימי את הלימודים ואת חוזרת לקהילה. כן, באנגליה. כן. נכון. מחכים לך כבר שם, יש לך תפקיד מוכן. כן. אז בואו תספרי לנו קצת על הקהילה הזאת. זה קהילה בלונדון, הם ליברל, זה כמו רפורמי בארצות הברית, כמו רפורמי פה אולי. לא בדיוק, אבל כן. משהו כזה. ואיך יקבלו אותך בגילך הצעיר? לא יודעת, באמת. זה חדשה טובה בשבילי, אבל לא יודעת. אבל עבדתי בשבילהם לשנתיים בלונדון, ראש חינוך, ויש לנו קשר, משהו ואת כזה. ואת רואה חשיבות שדווקא אנשים צעירים ונשים צעירות יהיו בתפקיד הזה? כן, זה לא בדיוק כמוני, אבל כן, יש לנו בחורים צעירים, וגם כל גילי. לא צריך בתפקיד הזה דווקא להיות מנוסה וזקן וחכם. לא יודעת, אני חושבת שיש, ואנחנו צריכים אנשים כמו זה, וגם אני חושבת שזה מקום בשביל אנשים כמוני. אנשים רוצים לראות תמונות, הכל, כל התמונות. שרלוט בגינסקי, תודה רבה, בהצלחה בהמשך הלימודים וגם בתפקיד החדש, תודה רבה לך. תודה. אנחנו שוב נזכיר לכם את לוח המשדרים החדש של הערוץ האקדמי, אם כן, תוכניות הערוץ מחולקות מעטה לרצועות שידור, החל מהשעה 10 בבוקר, רצועת חברה, תרבות ואמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון ומדינה. כל אחד יוכל למצוא בשעת הרצועה שלו את התוכנית שהוא מתעניין בה יותר, ב-4:30 שידור חוזר של יומן אקדמי, וכך גם בערב, החל מהשעה 5 אחר הצהריים, רצועת החברה, התרבות והאמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון ומדינה, ב-10, כמו בכל ערב, יומן אקדמי. גם הפרטים המלאים תוכלו למצוא באתר האינטרנט של הערוץ האקדמי. אנחנו מסיימים עוד מהדורה, אני פה גם מחר, להתראות. לא לברוח, לא לברוח. זה מה זה, אתה חושב שאני מדבר עם זה.